צהריים טובים לכולם. אני בדיוק יוצא מפגישה ופשוט הרגשתי שאני חייב לשתף אתכם בכמה דברים. אני לאחרונה נתקל באיזושהי תופעה שוב ושוב שחוזרת על עצמה במוכרים שיוצאים למכירה ועושים כאלה טעויות שפשוט יורים לעצמם ברגל ובאמת מפסידים עשרות אלפי שקלים. לכן קיבלתי איזושהי החלטה עכשיו לשתף אתכם בחמשת כללי הזהב שלי למכירה דירה. נתחיל. הכלל הראשון שלנו, the first offer is the best offer. מה שאומר בעצם שבדרך כלל ההצעה הראשונה היא ההצעה הטובה ביותר. לכן חבר'ה, לפני שאתם מקבלים החלטה לסרב לה, תחשבו פעמיים. אחד, האם תוכלו לקבל הצעה טובה יותר? ושתיים, מתי? הכלל השני שלנו חבר'ה, הוא לעולם, אבל לעולם, לעולם לא לחשוף את כל הקלפים שלכם בפני הקונה. אל תגידו לו שאתם גמישים במחיר, ובטח שבטח לו שאתם לחוצים על פינוי ושקניתם כבר דירה בקריית גת והקבלן לוחץ עליכם להעביר את הכסף. חבר'ה, כל השיתופים האלה והמידע הזה בסופו של דבר יהיה נגדכם במסע ומתן ובאופן חד משמעי יפגע לכם במחיר. הכלל השלישי שלנו אומר להשרות אווירה ביתית לפני בוא הקונה. אל תספרו סיפורים של זאת הקלה ואני רק צריך קונה אחד ויבוא בן אדם ויראה את הפוטנציאל. חבר'ה, תשרו אווירה ביתית, תפתחו את כל החלונות בבית, תפתחו את כל האורות לפני שמגיע קונה, תדליקו מזגן, שיהיה נעים, שיהיה ריח טוב בבית, תעיפו את כל הצעצועים של הילדים לצדדים, אוקיי? יש משפט שאומר שאין שני לרושם ראשוני. בטח שהמשפט הזה נכון במחיר הדירה, ובטח שזה שווה לכם עשרות אלפי שקלים. הכלל הרביעי שלנו, חבר'ה, זה תנו מרחב לקונים. אל תעקבו אחריהם, אל תיכנסו למסדרונות אחריהם, אל תצמדו אליהם כמו מפתחים, תנו להם ספייס, חבר'ה. ברגע שאתם נצמדים אליהם זה יוצר לחץ, זה יוצר בפניהם איזושהי תחושה של אי נעימות ומתח, לא נעים כזה, והם ירצו לצאת מהדירה כמה שיותר מהר. יותר מזה, ברגע שאתם נכנסים איתם לחדרים, זה מקטין את החלל. הכלל החמישי והאחרון שלנו להיום הוא במידה וכבר הגעתם וכבר מצאתם את הקונה המיוחל וסגרתם איתו הכל, את המחיר, את הפינוי, את התנאי התשלום ואתם כבר יודעים לחכום לסבתא שלו, נשארה השאלה האחרונה שאתם צריכים לשאול. לשאול אותו האם יש לו אישור עקרוני לסכום שסיכמתם. אגב, זאת שאלה שצריכה לבוא בעיניי גם הרבה לפני, לא להתבייש לשאול אותה, כי זאת שאלה שיכולה לחסוך לכם מסע ומתן שיכול להתפוצץ בעתיד ולהשאיר אתכם קרחים משני הצדדים. בעצם אם הקונה קיבל אישור עקרוני לסכום שסיכמתם, זה אומר שהבנק מאשר לו לקחת משכנתה לסכום הזה. אם לא, ואתם מגלים את זה אך ורק בעתיד אחרי שסגרתם הכל, יכול לגרום לכם להרבה מאוד נזק ולהפסד של הרבה מאוד כסף. אז חבר'ה, אם אהבתם את הוידאו הזה ואתם רוצים לקבל ממני עוד טיפים ועוד מידע בתחום הנדל"ן, תעשו לייק לדף הפייסבוק שלי ולא לשכוח לשתף. תודה רבה והמשך יום מעולה.